אנחנו במשפט ה-12, ואנחנו מדברים על מרובע חסום במעגל. מרובע חסום במעגל. מה זה מרובע חסום במעגל? שכל הקודקודים של המרובע נמצאים על המעגל. A, ממש על המעגל, B, C ו-D. בסדר? כל הקודקודים על המעגל, לא בתוך המעגל ולא מחוץ למעגל. המשפט אומר ככה, במרובע חסום במעגל, סכום כל שתי זוויות נגדיות שווה ל-180 מעלות. כלומר, אם זה מרובע חסום, והוא מרובע חסום, אז הסכום של זווית A וזווית C שווה 180. וגם הסכום של D ו-B זה 180. סכום כל שתי זוויות נגדיות הוא 180 מעלות. בסדר? לא כזה מסובך. המשפט עובד, נכון, הרבה פעמים אנחנו ממעיטים במשפט ההפוך, אבל דווקא במשפט ההפוך אנחנו פוגשים אותו לא מעט. המשפט אומר דבר כזה, אם יש לי מרובע, אני לא רואה אותו חסום במעגל, אם יש מרובע, ובמרובע הזה יש זוג אחד של זוויות נגדיות, שסכומן 180 מעלות, אז המרובע בר חסימה. בסדר? אני חושב שיש לי איזה מרובע כלשהו, לא יודע. אם אני מוצא שזו וזו, זוג אחד של זוויות נגדיות שווה 180, אז הוא בר חסימה, כלומר, יש מעגל שיכול לחסום אותו. בסדר? לא צריך להראות שגם הזוויות השניות, כן? כי סכום זוויות במרובע 360, אז אם זו וזו זה 180, אז בהכרח שתי האחרות זה גם 180. בסדר? בוא נוחק את זה רגע. למשל, תסתכלו, מלבן ניתן לחסום במעגל. מלבן או ריבוע. למה? הזוויות הנגדיות שלו 180, נכון? 90, 90. לעומת זאת, מקבילית לא ניתן לחסום. בואו נראה למה. איפה פה מקבילית? הייתה לי פעם פה מקבילית, לא חשוב, נעשה ככה ביד חופשית. הנה, מקבילית. למה אי אפשר לחסום מקבילית במעגל? בסדר? כי הזוויות הנגדיות שלה שוות. בסדר? 30-30, 60-60. אם הסכום שלהם יהיה 180, זאת אומרת שזו 90 וזו 90 וזו כבר לא מקבילית, זה מקבילית אמנם, אבל זה כבר מלבן. בסדר? אז מקבילית באמת לא ניתן לחסום, אין מעגל שיעבור ככה ויחסום אותה. בסדר? תיווצר לנו איזה אליפסה כזו. מה עוד אפשר לומר על זה? זהו, את המושג הזה בר חסימה. בר חסימה זה ניתן לחסום אותו, מרובע שניתן לחסום אותו במעגל. כלומר, הזוג אחד של זוויות נגדיות, סכום, זוג אחד של זוויות נגדיות, זה 180 מעלות. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בשיעורים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.